כן, בואו נראה את התרגיל הזה. בעצם נתונה לנו פונקציה כזו, x כפול שורש a מינוס 2x. אז בעצם יש לנו פה שתי פונקציות, פונקציה אחת היא x ופונקציה שנייה זה השורש. אז אנחנו נטפל בזה כמו שמטפלים בשתי פונקציות שיש ביניהם כפל. כאשר דוגמה, יש לנו f כפול g, אנחנו בעצם גוזרים את f ומכפילים אותה ב-g, f tag כפול g, ועוד כופלים את הפונקציה f בנגזרת של g. אז מה שאנחנו נעשה, בואו נמצא קודם את הנגזרת של זה ואת הנגזרת של זה, ואז נעשה את פעולת הכפל הזו. הנגזרת של הפונקציה x היא 1. מה הנגזרת של a מינוס 2x? בואו נראה. בעצם מה שאנחנו עושים זה צריך לעשות בשתי דרכים. אחת, נגזרת של שורש. נגזרת של שורש אנחנו נעשה על פי הנוסחה, כן? נגזרת, כאשר יש לנו דוגמה x, הנגזרת היא 1 חלקי 2 שורש x. אוקיי. אז אנחנו עכשיו נעשה עם הביטוי הזה את הנגזרת של השורש. אז הנה, 1 חלקי 2 כפול השורש. כן? 1, אותו דבר כמו בנוסחה. חלקי 2 כפול השורש. אלא מה ההבדל? שבנוסף, אנחנו נעשה גם את הנגזרת הפנימית, זו שנמצאת בתוך השורש, של a מינוס 2x. מה הנגזרת של a מינוס 2x? זה מינוס 2. אז פשוט נכפול במינוס 2. וזו בעצם הנגזרת של הביטוי הזה. a מינוס 2x, עושים את הנגזרת של שורש לפי הנוסחה הזו, וכפול הנגזרת הפנימית, במקרה הזה זה מינוס 2. עכשיו, שאנחנו יודעים איך נראית הנגזרת של השורש, ואיך נראית הנגזרת של x, פשוט נלך חזרה לנוסחה הזו, f כפול g שווה f tag כפול g, ועוד f כפול g tag. אז בואו נראה. אז הנה, יש לנו את הנגזרת של f, הנגזרת של x, זה 1 כפול השורש, כפול g, כפול הפונקציה g, כן? ועוד הפונקציה f, שזה x, כפול הנגזרת של זה, הנגזרת הזו, שהיא מינוס 2 חלקי 2 כפול שורש, ומה שכתוב בשורש. טוב, בשלב הזה פלוס ומינוס זה מינוס, אז הנה המינוס, 2 ו-2 אפשר לצמצם, וסך הכל הנגזרת נראית בצורה הזו. a מינוס 2x שורש מינוס x חלקי שורש a מינוס 2x. עכשיו אם אתם צריכים להשוות את זה לאפס, את הנגזרת, אז תכפילו במונה, ואז יהיה קל לפשט את זה. זה הכל. כאשר אתם נתקלים בנגזרת של שורש, תזכרו לעשות נגזרת של שורש רגיל, כמו הדבר הזה, כמו ש... שהוא, וכפול הנגזרת הפנימית. במקרה הזה הנגזרת הפנימית, הנגזרת של תוך השורש, היא מינוס 2. זה הכל. ביי, להתראות.